היי, הגעתם לתוכנית של בעברית. אוקיי, היום אנחנו נראה לכם איך עושים לק תות. אוקיי? הלקים שתצטרכו הם לק לבן, מנקד, או שפשוט אתם שמים לק לבן ולוקחים מנקד ומנקדים. לק ורוד, לק ירוק, ולק לבן. אוקיי. כמובן לק שקוף. לק שקוף בסוף. אוקיי. אוקיי. הנה מתחילים. מתחילים עם הלק הלבן. מורחים על כל הציפורים. תודה תהל. דרך אגב אני תהל. אני ריסי תהל. היי. לא רואים את היד שלי. ולהשתדל לעשות לק לבן. תמיד. כי אחרת הלק לא יצא. אבל כמובן בכל מצב יש מסיר לק. וצריך לחכות שהלק לי אין. אז בן אדם מוזר. צריך לחכות עכשיו שהלק יתייבש. בזמן הזה אנחנו רוצות להכיר לכם כמה שיטות שאפשר לעשות. כמה שיטות למריחה. כפי שאתם ראיתם, אני מרחתי בשיטה הזאת. שזאת השיטה הכי טובה, הכי עובדת. השיטה הזאת... ככה זה יצא לכם מהקווים. אם אתם תמרחו ככה, לצד השני, זה פשוט יצא נוראי. מניסיון. כן. אז אני מעדיפה שצובעים אחד, כמו שצבענו את הדגל הזה, אם אתם ראיתם את הסרטון, 1, 2, 3. אוקיי? אם אתם רוצים להתאמן או משהו, אז אני ממליצה לכם, במקום להתאמן על ציפורניים וסתם כאילו להתאמן עליהם, תקנו ציפורניים שקופות. תגידי, לי אין את זה, בדיוק איפה קונים? אני לא ממש זוכרת איפה אני קניתי, אבל... יש את זה בסופר פארם? לא. יש את זה בחנויות קוסמטיקה, למשל... בקריון יש? אוקיי, אני מבינה. יש נגיד בביוטי קר, בוואו, בחנויות האלה. עכשיו, זה עולה שקל 90, 2 שקל, לא משהו. והציפורניים עולות 10 שקל, וזה חבילה כזאת, שאני כבר הרסתי אותה כי היו בה יותר ציפורניים. אבל זה מאוד שווה לפי דעתי, וזה יותר כיף. ככה תוכלו לעשות דוגמאות. או להפחיד אנשים. גם. לכו תדעו מה עובר לנו בראש. כן. אוקיי. לוקחים את הלק הוורוד. חשוב שהוא יהיה לא לק ורוד אדום, לא לק ורוד מדי. חשוב שזה לא אדום אדום. זה חשוב שזה יהיה ורוד תות. כן, באמצע. אוקיי? לוקחים את הוורוד. עושים כזה דבר. בערך משהו כזה, לי לא יצא טוב כי אני אמרתי לכם, אני איבדתי כבר את זה שלי, אבל זה אמור לצאת בצורת משולש, כזה דבר. 1, 2, 1, 2, 1, 2. לי לא יצא כל כך טוב כי אני איבדתי את המנקד שלי, אז מצטערת. ואני אנסה לשפר את זה. תעשי שזה שפיצי. אחר כך חשבתי איתה לעשות לך תות. תסבירי. אולי נראה להם. אוקיי. אבל אני אראה להם. לא. אני לא... תגידי לי מה. אני יודעת יותר טוב ממך. לא? כי חיצוני יחידה.
נעשה גיבור. בערך כזה דבר. עשינו עלים. פספסת פה. לא פספסת. כן, אני יודעת. אני לא יצא לי כל כך טוב היום, אני פשוט ממש מתרגשת, אני נוסעת לאיטליה. זה על הכיתה לפה. כן. סיפור. מי רוצת את זה? משחק, אני אחזיר אחרי זה. מתי? עוד 5 דקות. זה פשוט סבתא שלי כל הסרטון. עכשיו כמה מנקים. מנקים שזה יתייבש ומתחילים עם המנקים. לפזר אותו בכל התות. זה אמור להיות שחור, אבל הוא נאבד. נראה שזה עבר. אני היום מרוב לחץ, אני פשוט מאבדת את הכל. והנה על הכתוב שלנו. אוקיי, מקוות שנהנתם. כן, אוי, שכחתי. אחרי שגומרים, לא חובה, אבל כדאי לשים את זה כדי שישאר. לק שקוף תמיד עוזר. כדאי שתשימו, כן, אחרי שזה יתייבש, תשימו, זה עוזר, זה משאיר את זה, זה מחזק. זה עושה את זה מפריק, זה עושה את זה יפה. אני ממליצה. אוקיי, כיוון שזה לא יתייבש ואנחנו לא יכולות למרוח, אז טוב, זהו כל היום. טוב, מקוות שנהנתם. אז זה הכל היום, וסגרנו לחזור בפרק חדש של... ביי.